אדוני צבאות עמנו, משגב לנו יעקב סלע, אדוני צבאות, אשר אדם בוטח בך אדוני הושיעה, המלך יעננו וימכרנו, יתגדל ויתקדש, שם רבה, מעל מדברך ירעותה, וימליך מלכותה, ויצמח פורקנה, ויקרב משיחה, חייכון ומיומכון, וחיי וכל בית ישראל, בעלנו בזמן קריב, ואמרו אמן. ויתפאר ויתרום ויתנסה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמה דקות שבריחו לילה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירה בעלמה ואמרו אמן והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית והרבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו אדוני הושיעה המלך יענן מיום קוראנו ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם השם דברו מעריב ערבי בחוכמה פותח שערים בתבונה משנה עיתים ומחניף את הזמנים ומסדר את הכהנים במשמעות המקיע כצונו בורא יום ולילה, גולן עום בין חושב וחושב בין אור מעביר יום ובין לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמה ברכותה אדוני המעריב ערבים, אהבת עם בצלעים, מחבתה תורו מזאת חוקים ומשפטים אותנו נמדת על כן אדוני נוראינו ושוכבנו וכוונו עשייה בחוקיך ונשמע ולענות בעברית תלמוד תורתך ומזאת רבי חוקותך לעולם ועד כי הם חיינו ולכם אלו מהם נהגיום ובלילה ואהבתך וחמלתך ותוסר ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב את עמו ישראל ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבך ובכל בכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר הולכים לצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ולכתך בדרך ושובך וקומך וקשבתם נאות על ידיך והיו לטרפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך והיה אם שמור תשמעו אין זאת אשר אנוכי מצווה אתכם היום להבא את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לב ובכם וכן המשכם לתת מדר הצחם בעיתו יורי ומלכוש ואספת עדך נחמת יושיך ויצהריך ונתתי עשב בשדך נבהמתך ואחת וסמרת ישברו לכם פן יפתה לבבכם וסרתם ועבדתם אלוהים אחר וישעביתם להם בחרה אף אדוני בכלל צוות השמיים אלוהים אתה והאדם אל תגיעו לה עבדתם במהרה מעל הארץ הטובה אשר אדוני נותן לכם ושמתם את דברי אלה על לבבכם ואתם שרתם אותם לאות על ידכם היו לטרפות בין עיניכם ועימדתם אותם עד מלך מדברי במשיבתך בביתך ובדתך בדרך ושורך חוכמך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך אם אני ירבו ימיכם ומלכם על האדמה שנשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כמעט שמיים על הארץ ויאמר אדוני אל משה למור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי בניהם דורות אבינו תראו על ציצית הכנף ותלתכנת והיה לכם לציצית וריתם אותו וזכתם את כל זאת אדוני ועשתם אותו ולתתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם שאתם זונים אחריהם למען תזכרו עשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני
אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, נהיותכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם, אמת, אמונת לא קיים, עלינו כאילו אדוני אלוהים בן זולת, ואנחנו ישראל עמו, הפודנו יד מלחמה גורם, גם כל העצים האל, הנפלא לנו, ישראל גם של גמול לכל אויב נפשנו, הסדה של מעים ולתן עמות רגלנו. המלדיכנו על במות אויבנו, ואיינו כאן הכל שולענו האל, עושה לנו ניסים וחבוב לעותות מופתים באדמת בנחם, המכה בעבלתו כל יכולו מצרים, ויצא את עמו ישראל מתוכם נחלות עולם, מעביר בנם בין גזרי הפסוף, ואת רדכם את שונאיהם, ותמותי ברעו בנים, את גבורתו שיבחו, והודו נשמו, ומלכותו מרצון קיבלו עליהם משה ובני ישראל לך אנו שירם בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נעדר בקודש נורא תהילות אוספן למלכותך אדוני אלוהינו ראו בניך נעים אחד כולם עוד וכנו ואם נכבה אמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמה כתוד אדוני ג'עקב ורמי לחזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל שכיבנו אבינו שלום ועם נאמה כנוחם דרוש וכנוסה את כל שמיך תקננו מלכנו עשה טובה מלפניך יושיענו אל אלמן שמחה ועד ועד וסלמן קרתו ידי ולחרם חולי צרר הרחת ולחרם של מקיפה שבבסל סתענה מעברים אחרינו ובזקן אביך תסירנו שמות סתנו אין לכם תויים שמעת העולם יש אומר אין מצילת מכל דבר חלילה ברוך אתה אדוני שווה את עמו ישראל מכל דבר על עד אמן יתגדל ויתקדש שם רבה בעלמדי בירך ירעותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרב משיחי בחייכון וביומכון וחיידכון בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואימרו אמן וישבה ברך לנו על מברך וישתפה ויתפר ויתרומם ויתנסה שמאת קודשה בריחו לעילה מן קריחתן שירתן ששבעתן לחמתן דמירן בעלמה ואמרו אמן זה שמשעד בממולד שם אדוני רם על כל גויים אדוני על השמיים כבודו אדוני אדוננו מדי שבחה בכל הארץ התגדל והתקדש השמי הרבה לעלמה את ולאחר עוד תהביה ויחר עוד תהביה צבא בכנה וקרב משיחי חייכון ומכון חייכון בית ישראל בעגלה ויזמר קריב ואמרו אמן יש לרמה מנך לרמה לרמה יתברך ואיש תבח ויתפל ויתרומם ויתנסה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמהדה קודשה בריחו לעילה מכל חדה של עדת שבאת ולחמתה דאמינן בעלמה ואמרו אמן שוב אדוני אמדה מנחם על עבדיך סבענו בבקר חסדיך ורננה ונשמחה בכל ימינו שמחנו כמעט עיניתנו שנות ראינו רעה יראה לעבדך בעוליך והדרך על ביניהם והיא נועם אדוני אלוהינו עלינו ומעשיידנו כוננה עלינו ומעשיידנו כוננהו יושב בסתן אני אומר שדאי יתלונה נאמר לאדוני מחסים וצדת אלוהי יבטח בו כי הוא יצילך מפח יחוש מדבר הוות בעברתו יסך לך ותחת כנפיו תחסי צינה וסוחרה אמיתו לא תירא מפחד לילה מחץ יעוף יומם מדבר אופן יעלון כתב ישרות צהריים פול נסידך אלף ובמיניך אליך לא ייגש
רק בעיניך תביט בשביל לומד רשע אם תראה כי אתה אדוני מחצי על ינסם את המעוניך לא תאונה אליך רעה ונראה לא יקרה באהוליך כי מלאכיו יצבל לך לשמור לך בכל דרכיך הכפיים שרו לך בתיגו בבין הלכיך השחל ופתן תדרוך תירמוס כפיר ותנהין בחשק ואפלתי ועסק ומוקד השם יתראני ועיניהו עמו אנוכי וסרח לטווח בלו אורך ימים אסביעהו וראו בישועתי אורך ימים אסביעהו וראו בישועתי ואתה קדוש יושב תהילות ישראל וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 עוד נצא עוד מוכרס כבודו כבין דה מין דה גמרי קדיד משמעו רוח עמד שחדה חדיש על הרעות ומקור כבר חדיש לעבור אני מצא עוד אני יכול עזיר אחרי תיסי נירו אבל שמע חרק ורעת כבודו מוכר ומוכר תלי דנו חלבי גבוד תראי כל זי עסקים שבנחים אברי מרח כדו מות ואני יכול לא עבר עדיין מכתיב על נעבור מיד עבודה אירו אברי מסעד וזה לא בטן שורס והאחן ובאו יחבי הוא רחם חפר עבוד ולא ישעית והיר בני השיב אפו ונראה איתו חמד וכתב ודאי כבו וסלח לך את זה בקוריך סיד חדיך זה דגל עולם ודאי לך באמת הנה מן געבו עזירה ברמה שיש בה תלות ומחדם ברוך אדוני יום יום עמוס לנו השעותנו סלד אדוני צבאות אבנר מסגב מעקב סלד אדוני צבאות אשר אדם חותך בך אדוני הושע המלך יעננו ביום קוראנו ברוך אלוהינו שבלנו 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 מן התועים ונתן לנו תורת בית החי העולם נטע בתוכנו ויפתח ליבנו מתורתו וישים בליבנו אהבתו ויראתו לעשות את צונו לעבדו ולבב שלם מה לא נראה על הריך ולא נדלבי הנה יהי רצון מברך אדוני אלוהינו ולאבותינו שנשמור חוקך מזודך בעולם הזה ונזכה ונחיים מרשב אברך על חי העולם הבא למען זה מחכבת ולא ידום אדוני אלוהי לעולם עודך אדוני חפש מה זה קורא לדי תורה וידיר ויבטחו בך יודע שמך כאילו עזבת דורשך אדוני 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 למדתי שכם כל הארץ חזקו ויאמץ לבבכם עולם יחנים לאדוני יתגדל ויתקדש שמי הרבה ועל מדי ורחלותיו ימיך ורחלותיו ידת ורחלותיו ויקרב משיחם חייכון וביומיכון חייכון בישראל ואחלה וזמן קריב ואימרו אמן יש רבה אחלה ויהי דורה וישתבח ותפל ותרוע ותנסה ותהדר ויתעלה ויתהלל שמהדה חודשה וריחו לעין לה מן כל מחדה של הדת שבאת ורחמתה דאמינן בעלמה ואימרו אמן קבל צילותן ועומתן עם כל צילותן ועודן וכל בישראל קודם ומודד בשמיה ורעב אמרו אמן יש רבה בא מן שמיה חיים סבב שם ונחמב שזבה ורפו אולם שחקו פרה ורבה והצלה לנו לכם כל עמו ישראל ואימרו אמן שם ברומה וחמב רבים יעשי שם עליהם ועל כל עמו ישראל ואימרו אמן שיר המעלות שיר המעלות שיר למעלות סעיני אל הערים אם אני אבוא עזרי עזרים מהם אדוני עושה שם דבר עזק תלמות לך אני אדם שומר לך הנה לא ינו מראשון של ישראל אדוני שומריך אדוני צילך עד ידי מלך יומם השמש לא יקל כבי אך בלילה אדוני שמור לך מכל השמור נפשך אדוני שמור צילך ובואיך מעטה ועד עולם חלנו, תודה בלכדש שמור הבא אמן שבח רחמם וברך לעלם רחמם מיד ברך שבח שבח אמן אמן יהיה מסבב רבנן ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך מעולם ועד עלינו לשבח את הכל לתת בקבלה לי עושה משהי לעזור כאורי לצור לסונות כאורי לצור לסונות כאורי לצור לסונות כאורי לצור שעה מנהם הבא חולים אל אלו שלה שעה מלך אחרי המלכים הקדוש ברוך הוא שעושה שמים וסדה ואיך כמו שמים מעד וחזור בגבי מרובים ואלוהים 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 ואל
ואין לי בזולתו. עדיין אשר יותר דבר, כי אלוהינו הוא האלוהינו. הכל כבר לך אלוהי נוהנו, מדעות מהרה בחירים זכה, עביר כתבונים מן הארץ, ואין כרקתו, וכן עולם כשתנאי, כל במזג ובמחות. תודה לך כל שאלה. תפירו ידעו כל יושב את דבר, וכת יחרם כל בירת שפה כל השם, וכת אלוהי נוהנו, כמו כל. ושמחה יקרת אלו, ולכולם את חולמך דרך. ואין תמלוך עליהם אירה למעט כמלכות של לך היא, עליהם אל תלוך בבוא. ונעים לכל המעט, ונאמר ויהד אולי לבך על כל הארץ, ויום ההוא יהיה אדוני אחד שמו אחד, ואחד אולי נו כתבי מור, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד.